חברים, בשבילי לביים את אירוע העובד המצטיין של בית הדר, זו שליחות. ואני בטוח שגם בשבילכם. מה זה בית הדר בשבילכם, רחלי? מקום עבודה. טעות. בית חם. צריך להסתכל מעבר. כשאני למשל מתבונן בפעילות החורף שלכם, מה אני רואה? אני רואה התעמלות בוקר, אופרה? לא. אני רואה את הנשמה. כשאילנה דוהרת בגשם על הקלנועית, מה היא נותנת, רחלי? הסעה? לא, רחלי. היא נותנת נשמה, היא נותנת לב. אתם יודעים מה? בואו נתכונן לעמדה. מקווה שזה יושב לכם בראש, עכשיו גם נוריד את זה לרגליים, אוקיי? אתם זוכרים מפה, יש לנו דרך כתף ימין, אוקיי? וסיבוב 2-3 הליכון, סיבוב 2-3 הליכון, גמל, אופטלגין, תדמה, מסגד, אגרוף, אגרוף, זיקוק, אוקיי? אתם זוכרים? עכשיו, רחלי, אני מבקש, זה לא אלפקה? גמל, כן? קטנה, כן. אז קדימה, מרגו, בדה מז'ור, כן? לא, ברה מז'ור. יש משהו שחשוב בעיניי, זה הגיבוס שלכם. כי על הבמה אין יותר מחלקות. על הבמה אין יותר מוטי מהכיוון פרונט, או יעקב מהדיסטרבוטור. נגמר יעל מהמשרד. יש מוסך אחד, שיר אחד, מוסך הכובש. ואני מתכוון בעיקר אליך, מוטי. אוף, מה אתה רוצה ממני כל הזמן, מוטי, מוטי? אני רוצה שלא תהיה טכני, מוטי. טכני. מוטי. אם אתה תרצה, תוכל להיות מוטי יגואר. זה הכל פה בראש. קדימה, אנחנו עכשיו נעבור על התנועות. אני מזכיר לכם, כן? שימו לב, זה מתחיל עם רגל ימין ויש לנו ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין. יש לנו וקס, וקס, תמרור עצור, עז, לא אגרופים אותי, עז, כן? וישר, וישר. ואיתותים, אוקיי? יפה מאוד. קדימה, מרגו, פא מינור, כן? לא, רמז'ור. לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושא על כפיים, ועל ארפילים, ארפילים לענם, לכתוב כוכבים בשביים. לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושא על כפיים, שלושים ושבע שנה לדורם, זה לא עוד סתם אירוע. 37 שנה לדורם, זה יום חג. חג שלכם. עד אתמול עוד הייתם קרטונאים, מלגזנים, אנשי מסכות צופי. מהיום אתם אומנים. אומנים שיודעים להחזיק קהל, שיודעים לתת אנרגיות. ולסמוך. לסמוך על הבמאי שלכם. שלא יפיל אתכם. אז קדימה, בואו, תעמדו מאחוריי, ימין, שמאל, ימין, סגור, שמאל, ימין, שמאל, סגור, פרח, פרח, גלים, טווס, טווס עמי, קרבולת, מפה ידיים לצדדים, ישו, ישו, שלולית, שלולית, מסכה, אצבעות, מריטה, מריטה. עם המוזיקה. הללויה, הללויה, הללויה. אם ברובי כבר לא היה צורך, היינו שרים אז הללויה. אם בו שלום הייתם רואים איך כל הצבא שר הללויה. הללויה,
זה בטדר, זה מותר. בדוח, כן? וזה מדבר. רמז'ור. רמז'ור, אוקיי.